עניין אחר עכשיו. הייתי שמחה להיות סתם רופאה, שלא הסתכלו עליי בזכוכית מגדלת. כך כתבה הודיה אוליאל בפוסט פופולרי עם סיום לימודי הרפואה שלה בטכניון. אבל היא יודעת שהיא כן תמשוך תשומת לב, כי היא רופאה עם CP, עם שיתוק מוחין. שלום הודיה. שלום הודיה. שלום. מזל טוב. תודה רבה. את מתחילה עוד מעט סטאז'. רופאה ראשונה, לפי מה שאנחנו בדקנו, רופאה ראשונה עם CP, עם שיתוק מוחין בארץ. מה זה CP? ממה בדיוק את סובלת? תסבירי לנו. יש לי CP, שזאת לקות שנוצרת כתוצאה מנזק, זה נזק שהוא בעצם לא פרוגרסיבי למוח. אני פגית, נולדתי בשבוע 27, והנזק הזה הוא לא נזק שהוא הולך ומחמיר, אלא יש איזושהי פגיעה שמאבחנים אותה בגיל המוקדם, ולפי זה יודעים במה לטפל. לי יש פגיעה מוטורית ברגליים. נכנס לאולפן עם קו, קו, צריך להגיד. זה מסלול חיים שלא הכי בקלות מוביל אותך להיות רופאה, נכון? כן, אבל ברוך השם, אני ידעתי, די ידעתי מגיל קטן שאני רוצה להיות רופאה. הייתי, למדתי בחינוך הרגיל והייתי מאוד מוכוונת לזה. קיוויתי שהכל יהיה בסדר בדרך, אבל זאת הייתה המטרה, וברוך השם, למדתי בטכניון. עכשיו סיימתי שנה שישית. איפה את מתחילה סטאז'? בבית חולים קפלן. מפחדת לקראת זה? אפילו מתגובות של מטופלים, מהיחס, מהסביבה. אני מניחה שיהיה בסדר, בעזרת השם, אבל כן. וההורים כל השנים נלחמו יחד איתך שתלמדי בתוך החינוך, בתוך מזרם החינוך הרגיל. זה גם לא היה פשוט, אני מניחה. אני מההתחלה הייתי בגן רגיל, ואימא שלי, הם הכניסו אותי לגן בגיל 4, עד אז הייתי עם אימא שלי בבית, היא לימדה אותי הכל. היא לא עבדה בשביל זה, היא לא עובדת. ואז הייתי בגן, ואז בבית ספר רגיל. הייתה לי סייעת, ואז נכנסתי לאולפנה. שם הייתי כבר בלי סייעת, באמת מתוך רצון להיות כמה שיותר עצמאית. אז התחלתי גם ללכת עם קביים, עם הקאב. עד אז הלכתי בלי. ואחרי שסיימתי את האולפנה, עשיתי שירות לאומי. בבית ספר אסיף באסף הרופא. זה בית ספר שיש בו ילדים שהם, לא כל הילדים, אבל הרבה מהילדים שם הם סובלים משיתוק מוחין. אז זה היה לי ממש משמעותי. יכולת לתת להם השראה בטכניון אחרי 6 שנים של הלימודים, אולי הכי קשים מבחינה אקדמית. איך הסתדרת? מה היו הרגעים אולי הכי מורכבים, הכי קשים? מבחינתי הרגעים הכי קשים זה בעצם להסתדר ביום-יום לבד. כי עד אז בעצם גרתי בבית של ההורים, והייתי צריכה בגיל 20 לעשות את המעבר הזה. וקשה לי דברים שהם לא קשים לאנשים אחרים. אני בעצם צריכה להיות מאוד מתוכננת מראש. בגשם קשה לי ללכת, ואני צריכה שהכל יהיה, בעצם בשביל להיות במחלקה ב7, אני קמה ב4, כדי להתארגן, כי אני, כאילו אני עם עצמי, ובעצם כל דבר לוקח לי יותר זמן, אז הכל צריך להיות נורא מתוכנן. מה מניע אותך לא לוותר ככה? רציתי להיות רופאה, וגם אני חושבת שכאילו, אני לא רציתי שהמגבלה שלי בעצם תמנע ממני את מה שאני רוצה, דווקא כאילו, ידעתי שזה מה שאני רוצה, ידעתי שזה לא יהיה פשוט, זה לא הפתיע אותי שזה היה מורכב. ועשית, צריך להגיד, את הכל, ברמה של כולם, כל המבחנים וכל העבודות, אין הקלות כשאתה בדרך להיות רופא. כן, גם התקבלתי רגיל. אבל הטכניון הוא היה מקום באמת מצוין, הם הנגישו לי כל מה שהייתי צריכה. לא קשה, אגב, אפילו פרקטית, לעמוד כל כך הרבה שעות, בחדר ניתוח, במיון. זה קשה לי לעמוד, אבל אני מוצאת את השיטות, וגם במחלקות הם היו, כאילו, אני, ברוך השם, באמת, אני חושבת שחלק מזה שהסתדרתי זה גם כי ידעו בעצם לתת את הדעת על קשיים, וזה יקל עליי. איזה רופאה תהיי? באיזה תחום? אני רוצה להיות רופאת ילדים. וואו. יפה, המון הצלחה במערכת הרפואה בישראל. דוקטור הודיה אוליאל, רופאה ראשונה עם שיתוק מוחין, בהצלחה לך. תודה רבה.